כולם, אני גלעד, אני המדריך של הסיור. הסיור מוקדש 10 שנים לפטירתו של יצחק שמיר, זה היה לפני 3 שבועות, והבחירה בתל אביב היא מאוד טבעית. כאן הוא חי את רוב השנים שלו, לפני קום המדינה, אחרי קום המדינה, אבל בגלל שאנחנו קבוצה גדולה, לסיור יש כמה מורכבויות וכמה דגשים חשובים מאוד. א' כל, אנחנו המון אנשים, אנחנו הולכים לעשות מרחק גדול, אולי כמו ששמיר אהב לעשות הליכות בקצב רצחני בתל אביב, והמאבטחים הצעירים והגבוהים לא עמדו בקצב של האיש הבן 70-75, אז אנחנו קצת ננסה לשחזר את הקצב של ההליכות שלו. המרחק שלנו הוא גדול. אנחנו מתחילים פה בפלורנטין בדרום תל אביב, מסיימים ברחוב חיסין ליד הבימה וליד דיזינגוף סנטר. כל אחד שפה הוא בידיעה שיש לו קודם כל אוזניים משוכללות יד ראשונה ורגליים משוכללות יד ראשונה. דבר אחד נוסף, יש פה המון אנשים עם ידע, חוכמה, ניסיון, תובנות. למרות שאני מאמין שכמדריך אני לא מרצה לזה יותר דו שיח, בגלל המגבלות אני מבקש פחות לתת את זה. אני אנסה בדרך לתת את מי שיהיו לו שאלות, או בסוף הסיור, או אחרי הסיור. אני כן רוצה להספיק להראות ולספר קצת יותר במסגרת הזמן שיש לנו. מבחינה לוגיסטית שירותים, תראו, אין לנו הרבה אפשרויות. מה שאני מבקש, מי שעולה או עולה לו צורך, להיות ישראלים, לא להתבייש, לעצור במקומות שאתם רואים שהוא יהיה לנכון, ולעשות את מה שצריך בהתאם. דבר נוסף, תראו, אנחנו עוצרים להדרכה לא בהכרח ליד המקומות עצמם, מוזיאון הלח"י הוא נמצא מרחק קרוב, אלא איפה שאפשר. ודבר אחד אחרון, תודה רבה לאכסניה, לעמית, לעידו ולכל אחד מכם שבחר לבוא. אנחנו בעצם הולכים ללכת על 3 צירים במקביל. דבר ראשון, הסיפור של שמיר, מה שאנחנו יכולים. דבר שני, במקביל הסיפור של הלח"י. הרוב של התוכן יהיה קשור לתקופות היותר מוקדמות והפחות מוכרות. והציר השלישי, פשוט אי אפשר להתעלם ממה שרואים בדרך. אני אעשה אותו קצת יותר תוך כדי הליכה, הסיפור של מה שאנחנו רואים מסביבנו בתל אביב. אנחנו נתחיל קודם כל בסיפור של שמיר עצמו. 22 באוקטובר 1915 בעיירה רוז'נוי, כששמיר נולד היא באימפריה הרוסית, כשהוא גדל היא בפולין, והיום היא בבלרוסיה. הוא חוזר אליה אחרי 10 שנים, עיר 5,000 תושבים, 2/3 ממנה יהודים, והוא מספר על המשפחה שלו בהרבה אהבה. משפחה מסורתית, משפחה שימנם בהתחלה הם לא היו ציונים, אבל משפחה בסביבה שהיא מאוד ציונית. הוא גדל, אבא שלו הוא ראש הקהילה שלמה יזרניצקי, הוא נולד כיצחק יזרניצקי, הוא ראש הקהילה היהודית בעיר, אדם יחסית עמיד. הוא מספר, הבית חם, תמיד עומם מאדם, אנשים באים להתייעץ באבא, ללגום איתו כוס תה, ידידים, חברים. הוא מספר על אימא פרלה, אישה נדיבה וטובת לב, אנשים מעריכים את האבא, יהודים ולא יהודים כאחד, תמיד באים לעזר ולהתייעץ בו. ההורים מאוד ציונים, הם מחנכים את הילד שמיר ואת יצחק, ואת שתי אחיותיו הגדולות בבתי ספר ציוניים, עבריים, מגיל צעיר תרבות עברית, השפה העברית. הוא מספר איך בגיל 10 יש להם חגיגה בבית הספר כשנחנכת בירושלים במקביל לאוניברסיטה העברית. הוא לא מספר בספר איך ביאליק בא לביקור אצלם בבית הספר, והוא נבחר להיות זה שנושא את הדברים, לתת את הכבוד לכבוד המשורר.
הם פחות מרגיש קשור לפולין, הוא מספר כל יום על הטקס של התרומה לקופסה של הקרן הקיימת, הוא מספר, הוא אומר על אבא נתן לי מתנה שאין לה ארוך, החופש לחשוב ככל העולה על רוחי, והוא כל החיים מעריך את חירות המחשבה. ומצד שני הוא מתאר, מצד אחד הוא מתאר את עולם הטבע והילדות בפולין, אבל מצד שני המשפחה, הוא אומר, אנחנו מרגישים שהאדמה בוערת מתחת לרגליים, יחס משפיל ורדיפות. הוא לומד בלימודי תיכון שלו בגימנסיה העברית בביאליסטוק, עיר מאוד חשובה בהיסטוריה היהודית, דמות שקשורה עיר שקשורה לדמות שסיירתם בעקבותיה לפני כמה שבועות, הרב מואליבר. הוא אומר, אני לא יודע מאיפה ההורים שלי השיגו את הכסף לזה, זה היה הון עתק. הוא ממשיך ללמוד משפטים באוניברסיטה של ורשה, יש לציין שתוך כדי הוא מצטרף לתנועת ביתר, כמו רבים מיהודי פולין, הביקורים, הנאומים של ז'בוטינסקי משאירים עליו רושם מאוד מאוד חזק. הוא לומד משפטים בפולין, הוא אומר מסיבה פשוטה, זה כמעט המקצוע היחידי באוניברסיטה שהיהודים יכלו ללמוד בו. הוא מספר את האנטישמיות, הוא מספר איך הוא הולך עם סכין בתוך הכיס, בתוך האוניברסיטה. ב-1935 נופל לו הסימון כשיש ביקור של שר התעמולה הנאצי גבלס בוורשה, וזה הרגע של לעלות לארץ ישראל. אבל האם זה פשוט? ממש לא. נכון שהתקופה הזאת היא תקופת העלייה החמישית, היישוב היהודי בארץ ישראל משלש את עצמו, אבל זה, הממשלה הבריטית נותנת מי שיש לו הון של 1,000 שילינג, הון עתק. המשפחה של שמיר, כשהיא שולחת את יצחק לאירופה, היא אומר, אני לא יודע מאיפה ההורים שלי השיגו את הכסף הזה. לקח לו שנים בארץ להחזיר את ההלוואות. 1,000 פאונד זה בלי סרטיפיקט. לא צריך סרטיפיקט למי שיש 1,000 פאונד. נכון, הוא קיבל את האישור, המשפחה שלו נשארת מאחורה בפולין, הם מבטיחים לו, גם אנחנו נעלה לארץ ישראל בקרוב, גם אנחנו נשיג את הכסף בקרוב, אבל זה לא הולך. המשפחה נשארת ב-1941, כל המשפחה, הוריו, אחיותיו, כל המשפחה נרצחת בשואה. שמיר יצחק נשאר שריד יחיד למשפחה שלו. אחרי שנים הניצולים מספרים לו איך שאבא שלו ביקש עזרה ומקלט מידידיו הפולנים, האנשים שהוא היה בורר ביניהם כל החיים. מה הפולנים עשו? הסגירו אותו ורצחו אותו. וזה גורם לו להרגיש רגשות מאוד קשים כלפי העם הפולני, אבל במקביל זה לא יפריע לו אחרי שנים רבות להיות זה שמכונן מחדש את היחסים עם פולין. 1935, ארץ ישראל, בהתחלה הוא עובד בבניין, אחרי זה הוא ממשיך. שכחתי משהו, הכנתי לכולם דפים עם ציר זמן של שמיר, אני אתן לך עוד דו התרק בבקשה, תביא ותחלק אותם. שנייה אחת, רגע, לא, זה לא פה, אני אמצא את זה, לא משנה. הלימודים הוא לא ישלים. הוא לא משלים את הלימודים, הוא הולך ללמוד באוניברסיטה העברית, תולדות עם ישראל, ספרות עברית, אצל פרופסור יוסף קלוזנר, אבל ב-1937 גם את הלימודים האלה הוא עוזב, הוא מצטרף לאצ"ל, הוא מתמסר לגמרי למחתרת. עכשיו אנחנו הולכים על ציר הזמן השני שלנו, ציר הזמן של המחתרות. אני אתחיל קצת לפני האצ"ל. המחתרות מתחילות בשומר, בנילי, 1920 בעקבות מאורעות תל חי ותרפ"א קמה ההגנה. ואחרי מאורעות 1929, ההגנה מתפצלת לשני ארגונים, הגנה א' והגנה ב'.
ארגון שהוא הגנה בית הוא ארגון שהוא יותר תקיף, יותר מאמין בתגובה יותר נוקשה כלפי הטרור הערבי. אגב, מה שמעניין, השיר חיילים אלמונים, שאני אשמיע אותו בהמשך, נכתב על ידי יאיר שטרן באותם שנים ב-32. הארגון ממשיך, 1936, המרד הערבי הגדול, וארגון הגנה ב' הם עושים חושבין. הנהגת היישוב מחליטה על הבלגה. החלטה שדרך אגב מתגלה כתור נכונה. היישוב היהודי מרוויח המון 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 משיתוף פעולה עם הבריטים באותם שנים. כל הסיפור של וינגייט, המון ניסיון קרבי. ארגון הגנה ב' מתפצל. חלק חוזר להגנה, וחלק בהנהגת דוד רזיאל ויאיר שטרן אל מקימים ארגון נפרד, האצ"ל. עוברות שלוש שנים, 1940, 39-40, מלחמת העולם השנייה. היישוב היהודי מחליט, אנחנו מתגייסים למערכה נגד הנאצים. בן גוריון אומר, אנחנו נילחם בספר הלבן, לצד האנגלים כאילו אין ספר לבן, ואנחנו במקביל נילחם באנגלים כאילו יש ספר לבן. במקביל, המנהיג הפוליטי הרוחני של האצ"ל, הוא אומר לאנשים, בשעה הזאת, ז'בוטינסקי, תניחו את הנשק. אנחנו בצד של בריטניה. דוד רזיאל אפילו יוצא להילחם לצד הבריטים בעיראק בפעולת קומנדו ונהרג שם. קבוצה אחרת בהנהגת אברהם, שכינויו המחתרתי יאיר שטיין, אומרת לא, זה הרגע, זאת השעה להילחם בבריטניה, באימפריה הבריטית, כאילו דווקא בדרך הזאת אנחנו נשיג הישגים. הם רוצים שקט. יאיר שטרן עצמו אפשר לדבר עליו יום שלם. הוא דמות של משורר. הוא השאיר מאחוריו ספר שירים שלם. הוא למד באוניברסיטה העברית. הוא חקר את נושא האהבה בשירת יוון ורומא. הוא מקבל מלגה ללימודים באיטליה. צפו לו עתיד אקדמי מאוד מזהיר. אבל יאיר הוא גם בן אדם שהוא מגויס, כמו שהוא אומר השיר, גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות, מגויס באופן טוטלי לרעיון ושם את הטובה האישית שלו בצד. יאיר, ארגון הלחי, בהתחלה ארגון מאוד קטן, הארגון נתפס על ידי רוב היישוב היהודי כפורשים, בוגדים. הפעולות שהלחי עושה בתל אביב, שוד בנקים, פצצות, הולכים ומסתבכים, ויאיר גם מבין שהטבעת הולכת ונקרחת סביב צווארו. ובאמת, אולי אני אקרא את זה מתוך הספר הנפלא הזה שיצא עכשיו, מי שלא מכיר את התמונה של יאיר. אנחנו נעבור מיד ליד מוזיאון הלחי, אז הוא נקרא רחוב המזרחי ב'. באותו יום, 12 בפברואר 1942, כ"ה בשבט, יוצאת מכונית בולשת מהבולשת האנגלית ביפו, אולי לא נגיע לשם היום, אולי בסיור אחר, מכונית עם בלשי המשטרה, שני האויבים הגדולים של המחתרת, הקצינים וילקין והקצין ג'פרי מורטון. וככה מספר את טובה סבוראי, הוא מתחבא פה בפלורנטין, רחוב המזרחי ב', היום הוא נקרא כמובן יאיר שטרן, וככה מספר את טובה סבוראי שהוא מתחבא אצלה בבית. יאיר קרא, בהמשך הבוקר נשמעה ב7:30 מגיעה קשרית, מעבירה את הפתקים. דרך אגב, הפתק האחרון שיאיר קיבל זה הצעה מהאצ"ל שהוא יבריח אותו, שהוא יגן עליו אם הוא יפסיק את הפעולות שלו. דרך אגב, גם ההגנה אומרת לו, אנחנו נסתיר אותך באחד הקיבוצים, רק תחדול את מה שאתה עושה. יאיר מסרב.
בהמשך הבוקר נשמע דפיקה בדלת כפי שמספרת טובה. יאיר כרגיל נכנס לארון ורק אני פתחתי את הדלת. בפתח עמד הבלש וילקין ואחריו עוד שניים. הוא שאל אותי מדוע לא באתי לבקר אצל משה סבוראי, בעלה שנתפס על ידי הבריטים והיה אז פצוע. התחילו בחיפוש איתי למדי. אנגלי גבוה פתח את הארון, דחף את ידיו והתחיל בודק, ואז נתקל בגופו של יאיר. באותו רגע שם את ידו הימנית על כיסי מכנסיו האחוריים ותפס באקדחו. מיד קפצתי ממקומי ועמדתי בין יאיר ובין האנגלי ואמרתי לא לראות או שתירה בי. הושיבו על הספה שלו, מולו ישב הבלש עם אקדח מכוון לפיו, לפניו, ליד הדלת באלכסון עמד סרג'נט עם אקדח מכוון אליו. כעבור מספר רגעים הופיעו בלשים עם כבלים וכבלו את ידי יאיר. התמלא הבית בלשים אנגלים גבוהים וחזקים, אמרו לי להתלבש ולרדת, הורו לי להיכנס למכונית. שמתי לב שווילקין מרים את ראשו ונושא את עיניו לגג. איבדתי גם אני למעלה, לכיוון דירתנו. פתאום פילחו שלוש יריות את האוויר. הוצאתי את ראשי מן החלון וקראתי. שוטרים בלי מדים רצחו את יאיר שטרן. שוטרים בלי מדים רצחו את יאיר שטרן. הבריטים פרסמו הודעה ולפיה יאיר נהרג בעת ניסיון בריחה. ג'פרי מורטון, קצין הבולשת, שירה בו טען כעבור זמן שחשש שיאיר יפעיל מוקש ויפוצץ את המזוודה. אבל כעבור שנים, הבלש שנמצא עם מורטון, ברנרד סטמפ, מודה את האמת. יאיר לא היה שום איום, מורטון פשוט קשר לו את שתי הידיים, שם אותו ליד החלון, הוציא אותו לאור, ירה בו בדם קר והוציא אותו להורג. אז מה שקורה יום מותו של יאיר הוא יום ההזכרה גם ל-125 החללים הנוספים של הלח"י. המחתרת נשארה בלי מנהיג בעצם, כמה עשרות אנשים, ומי בעצם יקים את המחתרת בשעה כזאת? אז כאן אנחנו נחזור בעצם לשמיר. שמיר, אנחנו תכף נעבור, רק נלך שמאלה ונחזור אל עבר דירת המסתור הראשונה שלו. בהמשך, אחרי שנעבור את מוזיאון הלח"י, נפנה שמאלה ונחזור. שמיר, הוא בעצם נתפס גם כן במקביל בדירה של מפקד לח"י אחר, יותר מאוחר. הוא נכלא בהתחלה בקישלה ביפו, אחרי זה בכלא עכו, ובהמשך במחנה המעצר מזרה, שהיום הוא בית החולים לחולי נפש מזרה של יד עכו. ומפה אנחנו נמשיך, נחלוף על פני הבית שיאיר נורה בו, מוזיאון הלח"י, ונראה מבט חטוף, לא כל כך נוכל לעצור שם, את דירת המסתור הראשונה. היום זה נקרא רחוב הרב ידידיה פרנקל, באותם זמנים זה נקרא רחוב עמק ישראל. אז בואו נמשיך. זה מה שאנחנו בעצם רואים בדרך. השכונה שאנחנו נמצאים בה היא שכונת פלורנטין בדרום תל אביב. כידוע, אנחנו נמשיך אחרי זה לגרעין הישן של תל אביב, אזור אחוזת בית. אבל בשנים האלה, שנות ה-20 המוקדמות, קורים שני תהליכים שיובילו להקמת שכונת פלורנטין. אחד, בעקבות המאורעות הביטחוניים, הרבה מאוד יהודים עוזבים את יפו. הם מרגישים שהיא לא בטוחה עבורם. דבר שני, הרבה גלי עלייה מצפון אפריקה, הרבה מיוון, מבולגריה, מפולין, מעוד מקומות, רוצים להתיישב. תל אביב קצת יקרה, והם בעצם קונים אדמות
באזור שעד אז הוא ארץ הפרדסים של יפו. האדמות פה הרבה הרבה יותר, פה מוזיאון הלחי כמובן, שווה לביקור בזכות עצמו. יש שם את כמובן כל תולדות הלחי, תמונות, תערוכות, ובקומה העליונה שחזור של הדירה שיאיר היה בה ביום הירצחו. הוא קבור דרך אגב בבית הקברות נחלת יצחק בגבעתיים, לצד הרבה מחללי הלחי וגם לוחמים אחרים בהמשך. אז רגע, אני חוזר לפלורנטין. פלורנטין, אז האדמות שמדרום לתל אביב ששייכות ליפו, תל אביב ב-1921 מתנתקת מיפו, אזור רחוב דרך אילת, יפו, בגין, זה קו הגבול, אוקיי, אנחנו פונים שמאלה, ומתחילות לקום שכונות של עולים, שכונת מכבי, אז מיד אני אגיד, שכונת מכבי, שכונת פלורנטין, שכונת שפירה, שכונת נווה שאנן, בהמשך שכונת התקווה. השכונת פלורנטין יזם בשם יעקב פלורנטין, זה מבלבל, יש פה רחוב פלורנטין, אבל זה על שם לא אותו הפלורנטין שעל שמו נקראת השכונה. איש עסקים ואיש ציבור מאוד חשוב בקהילה ביוון, ועם זאת מאוד ציוני. הוא עולה לארץ ב-1924, הוא אגב קונה את האדמות שעליהן שכונת קריית שאול בצפון תל אביב, אבל הוא גם קונה את האדמות של שכונת פלורנטין, שכונה שהיא נקראת על שמו, והוא נפטר ב-1946, רחוב 18, מקווה שלא פספסתי אותו, רגע, שנייה, 18, איזה בית זה? רגע, 14, לא, שנייה, אמרתי בית כנסת לזכר יהודי סלוניקי, סליחה, פספסתי את הבית, סליחה, רגע, וכמובן השכונה קודם כל בראש וראשונה הוא מייעד אותה לקהילה הספרדית של יפו שעוזבת, ובמיוחד שכונה של אנשים פשוטים יותר, עניים יותר, או בעלי מלאכה, אנשים במקצועות יותר פשוטים. ויאיר, כשהוא מסתתר בפלורנטין, ההסתתרות בין פשוטי ועניי העם היא הרבה יותר טבעית בשבילו. ובלך במקביל, גם שמיר מסתתר באותה תקופה. גם כן פה, בבית הזה, מילה על מי שהרחוב פה על שמו, הרב יצחק ידידיה פרנקל, רב שכונת פלורנטין, מנהיגה רוחני, תומך ונותן המון סיוע למחתרות, מייצג את השכונה. הבעיה, כשאנחנו חושבים על שכונות דרום תל אביב כשכונות מצוקה, הבעיה מתחילה כבר באותם שנים, כי השכונות האלה הן לא בתל אביב והן לא ביפו, אוקיי? הן מוניציפלית שייכים ליפו, אבל עיריית יפו לא נותנת להם את השירותים, ועיריית תל אביב נאלצת לדאוג להם, אבל הם לא באחריותה. השכונה הזאת עם שכונות דרום תל אביב, למרות כל המאבקים שהם יעשו, יסופחו בסופו של דבר רשמית לשטח של תל אביב רק ב-1948. הרב פרנקל הזה, הוא יוזם את ההקפות השניות שאנחנו מכירים היום בשמחת תורה, הוא נהיה בהמשך גם הרב של תל אביב, הבית כנסת שלו אהבת חסד בקצה הרחוב, ואחרי פטירתו הרחוב נקרא על שמו. הבת שלו נשאר הרב לאו. נכון, הרב, נכון מאוד. והרב לאו בעצם גם מחליף אותו בתפקיד אחרי זה, כתור הרב של תל אביב, ומשם הוא ממשיך לרב הראשי, ואנחנו עולים קצת צפון. אז רגע, הבר פלורנטין היא שכונה של מסחר ותעשייה, הרבה ריהוט, טקסטיל, אבל בשנות ה-90 היא מתחילה...
נכון, ובשנות ה-90 השכונה קוסמת להרבה מאוד צעירים, בליינים, היפים, באותם שנים גם הסדרה פלורנטין, השיר מכה אפורה, השיר פלורנטין של אהוד בנאי, ואפשר גם לאט לאט היעלמות של האוכלוסייה הוותיקה, מסיבות כלכליות, בעלי הבתים מוצאים את האוכלוסייה הוותיקה לטובת חדשה, ויש פה המון ציורים מסוגים שונים, סיורי גרפיטי זה נהיה פולאית, סיורי אוכל, שוק לוינסקי, אבל מצד שני יש בעיה אחרת, הקרבה לאזור של התחנה המרכזית שהיא מפגע ידוע, הקרבה לריכוזים של העובדים הזרים, ואנחנו עכשיו פונים שמאלה לרחוב הראשון של תל אביב, למרות שקטע שאנחנו נמצאים בו באותם שנים הוא עדיין לא קטע מתל אביב, רחוב הרצל. מה מוצאים דיירים בדמי מפתח? כן. טוב, אנחנו תכף נעבור. אנחנו הולכים עוד כמה דקות להיכנס לגרעין העתיק הישן של תל אביב, למרות שהוא השתנה בצורה מאוד קיצונית מאז אותם שנים. אחוזת בית. טוב, תראו, הקהילה היהודית ביפו בהתחלה היא גרה בתוך החומות של העיר העתיקה, אחרי זה יוצאת עם היציאה מהחומות של יפו לשכונות מסביב, אזור שוק הפשפשים של היום, שכונת מנשיה שהיום לא קיימת, 1887 הקמה של נווה צדק, כעבור 3 שנים נווה שלום, אבל הרבה מעולי העלייה השנייה שמגיעים ליפו הם לא מוצאים את המקום הזה, את המקום שלהם שם. יפו, הבתים שהם מאוד צפופים ונוגעים אחד בשני, הסמטאות, השכר דירה מאוד גבוה שהוא עולה משנה לשנה, רצון לדיור יותר איכותי. ב-1906 קמה אגודה שנקראת אחוזת בית, עומד בראשה אדם בשם עקיבא אריה וייס, נאספות כעבור 3 שנים 66 משפחות, הן עושות הגרלה בחול, בתמונה המפורסמת שבטח רובכם ראיתם, ומתחילה להקים אותה בעצם. הבחירה ברחוב הרצל היא מאוד טבעית. כל 5 הרחובות הראשונים שלה קשורים לאישים שמבטאים בצורה כזאת או אחרת את הרעיון הציוני. רחוב יהודה הלוי, החכם מימי הביניים, האיש שכותב את ספר הכוזרי, ספר מאוד מדגיש את המקום של ארץ ישראל, עם ישראל בתוך היהדות, שירי ציון שלו, אני בקצה ציון במזרח, ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, איך אוכל ואיך אערב. הרחוב הבא הוא רחוב לילנבלום, ממנהיגי התנועה הציונית ברוסיה, תנועת חובבי ציון. הרחוב הבא הוא רחוב, איך לא, לכבוד הברון רוטשילד. והרחוב האחרון בהתחלה הוא נקרא הגימנסיה. בקצה הרחוב עומד הסמל, הפאר של תל אביב, מבנה גימנסיה הרצליה, שבימינו לצערנו לא קיים. עומד מולו במקומו מגדל שלום. ובהמשך הרחוב, הגימנסיה נקרא רחוב אחד העם, שם מי שנקרא מנהיג הציונות הרוחנית. אחד העם מתנגד לציונות המדינית של הרצל, הוא אומר שארץ ישראל צריכה להיות מרכז רוחני, תרבותי, לא את כל עם ישראל. לכאורה לא הרעיון שמשפיע ומתקבל, אבל השפעה של אותו אחד העם, שאנחנו נלך הרבה לאורך הרחוב הזה, הוא על התרבות העברית שהולכת ומתגבשת. הוא המורה של אנשים של כמו ביאליק, צ'רניחובסקי, הוא מוציא את העיתונים היהודים בשפה העברית, ואפשר לומר שהוא
בהרבה מובנים הבן אדם שאולי יוצר, מעצב, משפיע על התרבות הישראלית של היום. משהו מעניין על רחוב הרצל, שזה הרחוב היחיד, קודם כל לכל רחוב בתל אביב יש לו גם מספר. זה רחוב מספר אחד של העיר. זה הרחוב היחידי גם שהמספרים שלו הם מצפון לדרום. מהסיבה ש... כן? מהסיבה היא שהרחוב הורחב בצורה מאוד משמעותית דרום אחרי קום המדינה. אני באמת הייתה סגורה בשרשרת ברזל בשבתות. החנות הראשונה בתל אביב שנפתחת בשבת וכל רעש גדול זה יקרה 20 שנה אחרי היווסדה של העיר. בשנים הראשונות סך הכל יישוב, עיר די מסורתי. האנשים הם עובדים ביפו, חיים ביפו, אבל הרעיון שלהם, ואני אראה את זה בתמונות, זה בתים שהם רחוקים אחד מהשני. לכל בית יש לו מגרש גדול וגינה, בתים מאוד מסודרים, בתים עם גגות רעפים. אז הנה. איפה שאנחנו עכשיו, זה קו גבול, אוקיי? זה גם קו הגבול בין מרכז לדרום תל אביב. זה גם היה קו גבול בין תל אביב ובין יפו. אם נמשיך קילומטר מכאן, נגיע באזור המושבה הגרמנית, אמריקאית, קרוב לנווה צדק, קילומטר למבנה שהוא היה מבנה של הבולשת הבריטית. כאן יושבים האויבים של יאיר שטרן, כאן, קילומטר מפה. המבנה היום, בגלל סכסוכי ירושה, הוא נעול וכולו מוקף גדרות. מכאן, כאן יושבים גם האויבים של שמיר שמנסים לתפוס אותו. אם אולי, אולי נגיע לשם באחד הסיורים העתידיים. לחצות את החבר שלי קראיה, הרי היורים מהבוק אביר היו הולכים לדלת פלדה. הלוך חזור. נכון, נכון. באמת, בתקופות מסוכנות, הנסיעה מפה לחולון ודרום הייתה מאוד מסוכנת. דרך אבו כביר. כן, תלוי מה. כמובן שרוב הבתים הישנים, פה מה שאתם רואים, עברה הרכבת מירושלים ליפו. פה, הנה. כן, בשנות ה-60 עקרו את המסילה. אולי יעבירו פה את הרכבת הקלה, אולי לא, אני לא יודע. אבל הבחירה של גימנסיה הרצליה, שאנחנו כבר מתחילים לראות את מגדל שלום, היא הייתה שנוסעי הרכבת יראו איתם בעצם את הגימנסיה, הפאר של העיר הקטנה, של העיירה הקטנה. וכמובן, הרחובות האלה, כמו מגדל דיסקונט, הפכו להיות מרכז של בנקים, של מגדלים. אם אנשים שואלים לעצמם איפה עמד הבית הראשון של תל אביב, הוא עמד פה, הוא כבר נעלם, אין לו זכר. יהודה הלוי 25, וכמו רוב בתי אחוזת בית הוא נעלם, והיום במקומו מגדל. ובעצם כן, כל האזור הזה הוא היום אזור של מסחר, בנקים. הוא היה מגב לרכבת, הציבור... תגיד שהגבול היה רחוב דרך יפו. כן, מה שעברנו, אמרתי. מה שאמרתי, הגבול בין תל אביב-יפו, ובכלל מרכז ודרום תל אביב של היום, דרך יפו, שעברנו אותה. קצת מדרום לרכבת, אזור רחוב בגין של היום, אזור רחוב ככה... ايه
מימין אלינו, עד לפני שנתיים, שלוש, היה פה מוזיאון הרצל לילנבלום לתולדות הבנקאות הישראלית. כרגע, עד להודעה חדשה, הוא סגור. משמאל אלינו, הרצל 14, דיברנו על הלחי כבר בזמנו של יאיר, כדי לממן את המחתרת, הלחי שודד את בנקים. כן, צריך מאיפשהו לגייס כסף, וקורה במהלך השוד פה תוצאה טראגית. איפה זה הרצל 14? פה זה הרצל 14. השוד הבנק מסתבך, המונים מתחילים לרדוף אחרי שני אנשי לחי, הם בורחים לתוך סמטאות נווה צדק, ותוך כדי המרדף הבריטים יורים לקהל, נהרגים שני אנשים חפים מפשע, אחד בחור צעיר, אין יד לרב, ואז אחד אבא לשבעה ילדים, והאירוע הזה אנחנו מימיננו ומשמאלנו, אחד הרחובות החשובים בתל אביב, הסיבה שעשו את השגרה הזאת היא לא ליופי, היא הייתה מאוד פרקטית. היה פה ואדי, הייתה פה רצועת חול שבתנאים, האנדרטה למייסדי תל אביב, מקום הגרלת המגרשים, הבית שאתם רואים בשיפוצים, בין העצים זה הבית שבן גוריון מכריז בו על הקמת המדינה. היום הוא עובר שיפוצים שאני לא יודע אם לקרוא להם שיפוצים, כי בנייה מחדש. זה סוג של בנייה מחדש. פרקו אותו מבחוץ, פרקו אותו מבפנים. אז את האזור של שדרות רוטשילד, את הוואדי הזה, לא ידעו איך ליישר אותו, ופשוט החליטו להשאיר אותו שטח פתוח, והוא הפך להיות הסדרה של העיר. כן? זה הבניין היפה, זה מצד שמאל? הבניין היותר יפה הוא מצד שמאל דווקא. ביתו של עקיבא אריה וייס, האיש שהוא אחראי לבניית אחוזת בית, וזה פחות או יותר הבית היחיד מאחוזת בית, לפחות הקומה הראשונה שלו, שהשתמר בצורתו המקורית. כן. תעלה לך, תן כבד לבית. תעשה לעצמך קצת. כן. לשמשור. כן, קצת מים, רגע אני אסדר לך את זה. תחזור להסבר, זה הסבר חשוב. טוב. תחזור, לאטה. הבית, אני עומד על המדרגות שלו, היה ביתו של עקיבא אריה וייס, האיש שעומד, שיוזם מאחורי הקמת אחוזת בית. העיר זאת הפרויקט שלו בעצם. זה הבית אולי כמעט היחיד, לפחות הקומה הראשונה שלו, שהשתמרה בצורתו המקורית מאז 1909. הקומה השנייה יותר מאוחרת. הצדפים. זה הצדפים, נכון. ומשהו משעשע, נכון, הגרלה עם צדפים, אולי אני אראה את התמונה, משהו שקצת משעשע, לפני כמה שבועות הלך לעולמו מאיתנו בטרם עת מודי בר-און, ואני ראיתי את הסדרה הנהדרת שלו על תל אביב, מולו עמד בית של בחור, מול וייס שקראו לו פולק, ואת וייס זה חירפן, הוא בנה בית בצורה מעוגלת, פולק בנה מולו בית בצורה ישרה, הוא מתחרפן, הוא משתגע, הוא מפעיל את כל המעמד שלו. אבל אותו אדון וייס, שהיה מספיק אמיץ כדי לשתות חומצה, כדי לקבל פטור מהצורה, מהצבא הרוסי, זה הסימן שהוא נותן לו. ומאז הבית של וייס ככה, והבית של פולק ככה. המקורי של פולק? ככה זה היה? אני חושב שהוא עבר שינויים. אני אגיד לך מה, הבתים, בצירה הבאה אני אוציא אולי תמונות של פעם, אחוזת בית, מעבר לשינוי שם לתל אביב, גם הפירוש העברי של ספרו של הרצל אייטנוילנד, גם חדש ישן, גם מקום שמופיע בספר יחזקאל,
תוך שנה הביקוש נהיה מאוד גדול, וקודם כל, בראש ובראשונה, בגלל הגימנסיה הרצליה שעמדה פה מולנו, אני חושב שכולם מסכימים היום שהחרבה שלה, בשביל מגדל שלום, הגורד שחקים הראשון בארץ, בזמנו התלהבו שזה הגורד השחקים הגבוה במזרח תיכון, הייתה טעות, הייתה פשע, היה דבר בשביל בצע כסף, וגימנסיה הרצליה, המבנה שלה, הפך להיות הסמל של המועצה לשימור אתרים. גימנסיה הרצליה בצורה החיצונית שלה, גימנסיה זה בית ספר תיכון, להזכיר לכם גם שמיר, לומד בגימנסיה, העברית בביאליסטוק, בצורה של בית המקדש, אבל מבחינת מייסדיה היא בית מקדש מסוג אחר, בית מקדש לחינוך, להשכלה, והוא מעמיד את שום קצת סגנון אחר, שיעורי טבע ושיעורי ספורט ושיעורי מדעים, ומה שמעורר הרבה כעס, שיעורי תנ"ך בצורה מאוד שונה ממה שהיה מקובל עד כה. עכשיו תראו, אנחנו נחצה את הכביש, אנחנו נראה מהצד את מה שהיה אחד העם 24, דירת המסתור השנייה של שמיר, הבית נהרס על ידי מעשה פשע מיד שאני אספר מי אחראי לזה, אבל אנחנו נעצור, אמרתי, עוצרים איפה שאפשר להדריך, נעצור ברחוב צדדי אחוזת בית 3 בחצר של הבורסה לניירות ערך. אתם רואים פה מגדל כזה, כולו זכוכיות עם עמודים. המגדל הזה עד 2005 עמד פה בית גילוץ, אחד המייסדים של אחוזת בית, מנחם ודבורה גילוץ, וב-2005 מישהו דאג שהבית ייעלם. אני רק אגיד שהבית הזה 22 היה בית של סופר בשם יהודה אדלר, הכינוי שלו היה ישי, יהודם שין אדלר, לא, ורמת ישי קרויה על שמו. אנחנו נעצור פה. אז אמרתי, מי שלא הבין עוד פעם, איפה שהמגדל הזה, 2005, אחד העם 24, אני אראה תמונה, הייתה דירת מסתור השנייה של שמיר. אז אנחנו פה, בוא נראה, אני מאמין שפה יאשרו לנו לשבת, יש פה מקום בשפע. מי שהביא כמוני בקבוק מים, אז לנצל את ההזדמנות לשתות. גימנסיה הרצליה, שבמקומה עומד היום מגדל שלום, השתנו בצורה מאוד מאוד קיצונית. אחרי הגימנסיה לא היה כלום? אחרי הגימנסיה צץ הדבר המכוער הזה. לא, אז... לפני הגימנסיה לא היה כלום, כלום, כלום. חולות, חולות וחולות. דיליז'אנס, כרכרה, קו תל אביב יפו. נראה לי שאם נחפש לא נמצא. מישהו דיבר על השער שתל אביב הייתה נסגרת בשבת, אז הנה תמונה של השער, אנשים מטיילים בנינוחות, תנו לנו ללכת בתל אביב של פעם, כמו שאומרים השירים, אבל את אותה תל אביב זה לא אותה תל אביב, הבית הראשון של תל אביב, יהודה הלוי 25, נעלם. בשנות ה-20 נבנה במקומו עוד בית, אבל גם הוא נעלם, הכל נעלם. אני אדפדף עוד מה יכול להיות מעניין. אז... גימנסיה, כמו שצריך. כן, תכף, אבל אנחנו... אני חושב שאת... סדרות רוטשילד. וואי, את חסן בק שומעים מפה. אני חושב שהתמונה הזאת מבטאת יותר מכל איך של שדרות רוטשילד, איך מייסדי תל אביב תופסים את עצמם ואיך הם נראים 1911 מול יפו. איפה צילמו את זה? צילמו את זה מפה, מהקצה של שדרות רוטשילד. אנחנו עברנו בערך כאן. תל אביב, שדרות רוטשילד, בניינים קטנים, גגות אדומים, סדר, לעומת זאת יפו, בין אם זה נווה צדק, בין אם זאת שכונת מנשיה
שסופית נעלמה בשנות ה-70, ואנחנו שומעים את כל המואזין מהמסגד, המבנה האחרון שנשאר ממנה, ויפו כמובן העיר העתיקה, ומת התפיסה, תל אביב מול יפו. אני אדלג על עוד כמה תמונות, זה הבית של מאיר דיזינגוף, הבית לא נהרס, הוא פשוט מקבל המון תוספות. אנחנו מכירים את הצורה שלו ב-1948, ב-A באייר בן גוריון יכריז פה על הקמת המדינה. לפני כמה ימים הלך לעולמו יעקב חירותי איש הלח"י, זה הבניין שיהיה השגרירות הרוסית בשדרות רוטשילד בית לוין, הוא ניסה להניח שם הפצצה, הוא לא ממש הצליח, אבל הוא גרם. זה ידידנו דבורה ומנחם גילוץ. אז זה רחוב אחד העם 22, 24, 26. ב-24 שמיר לתקופה ארוכה מוצא בו מקלט. פה גילוץ גרו? פה, כן. וזה האיש שרמת ישי נקראת על שמו, משהו אדלר, ברח לי השם המלא. ב-2005 הבית היה נחשב בית לשימור מחמיר, אבל מי שקרא כידוע בעל המאה ובעל הדעה, אדון אלפרד אקירוב רצה לבנות מגדל, הוא הפעיל את כל הכוח, הכסף, סוללת עורכי הדין, והצליח להוציא את הבית מרשימת השימור המחמיר. היו קצת עימותים, קמה ועדה, ובינתיים מרוב שהוא הפעיל כוח על עיריית תל אביב, עד שקמה ועדה, עיריית תל אביב שלחה את השופלים והבית נהרס ונבנה במקומו המגדל שראינו. אוקיי, עוד תמונה מקרוב של הבית ששמיר מתחבא בו, וזהו, בואו נשים את אחוזת בית בצד בינתיים. נחזור לשמיר. שמיר, 1941, הוא נתפס, הוא במזרה, הוא לא טוב לו במחנה המעצר, הוא מתחבר לאיש לחי שנקרא אליהו גלעדי. לאט לאט במחנה היו שלוש חלקים, שלוש גדרות, הם שניהם היו הצוות שהיו קונים, עושים את הקונים בקנטינה, במכולת של מחנה המעצר, וככה התרגלו לראות אותם עוברים את הגדרות, אבל יום אחד הם הצליחו לעבור את הגדרות, כל כמה שעות הייתה ספירת מלאי של אסירים, ושני אסירים אחרים התחזו במקומם. באותו שעה הם מנסים לחצות את הגדר של המחנה, הם מגלים שהמכשירים שלהם שחותכים את התיל לא עובדים, אבל הם מצליחים לעבור ולזחול מתחת לגדרות, הם סורטים לעצמם את הבגדים, הם פוצעים את האור שלהם עד זוב דם, שמיר וגלעדי, אבל הם בחופש. הם יוצאים בדרך ארוכה בחולות, עוברים את האזור של קריית מסריק, עוברים את אקו, עוקפים אותה, את כפר מסריק, הם מגיעים לבית של חבר בקריית מוצקין, הם יוצרים קשר, שתבינו, הלוחם הלח"י היחיד שבערך פעיל באותה תקופה הוא יהושע כהן, שחלקכם בטח שמעתם אותו, אני עוד אזכיר את השם שלו בהרחבה, והוא חי בין הפרדסים ומתחבא של רעננה וכפר סבא הקטנות. אותו איש לחי, ירחמיאל אהרונסון, שכינויו המחתרתי אלישע, אנחנו נדבר עליו היום, מחביא אותם בחיפה, ואחרי תקופה ארוכה הוא מבריח גם את עצמו וגם את יצחק עזרניצקי ואליהו גלעדי לתל אביב. תל אביב זאת בחירה מובנת. בתוך עיר גדולה אתה יכול להתחבא הרבה יותר בקלות ולהיטמע בתוך ההמון. דבר ראשון, הוא מבין שהשותף שלו, אליהו גלעדי, אולי שמיר באותן שנים נתפס קיצוני, אבל לא בעיני עצמו, ובמידה של צדק דרך אגב. הוא איש של קור רוח, של שיקול דעת, הוא יודע לעשות מתי פשרות שצריך. אותו אליהו גלעדי, המנהיג השני של לח"י, אדם קיצוני, מטורף, הוא מתכנן לחסל את מנהיגי היישוב. שמיר, הוא מבין, יותר ממה שהוא מסוכן להם, הוא מסוכן לנו. והוא מורה לחסל אותו ולגבור את הגופה שלו בחולות, ואנחנו לא יודעים עד היום איפה היא.
שמיר משקם מחדש את המחתרת של הלח"י. קודם כל הוא מתחפש לקצין פולני. באותו זמן מגיע לארץ שרידים של צבא פולני שנקרא צבא אנדרס. הוא מביא איתו גם בין השאר את מנחם בגין, שהתמנה כעבור זמן קצר למפקד הלח"י. והוא בעת האצ"ל, סליחה, ושמיר מתחפש לקצין בצבא אנדרס. והוא מקים מחדש את הלח"י, הוא אוסף מחדש את כל האנשים שהתפרקו ועזבו אחרי המוות של שטרן, הוא מגייס חברים חדשים, הוא מגייס כסף, לא כל הכסף של הלח"י היה שוד בנקים, רק הרוב, היו תעשיינים שתמכו בו, אריה שנקר, פומצ'נקו מנכ"ל עילית, אבל שמיר גם מבין שמהניסיון של הרצח של שטרן, שאסור שלמחתרת יהיה מנהיג אחד. אם מישהו ייפול, אז... והוא גלה גם, או יאסר, והוא מגלה שהוא צודק. כעבור כמה חודשים בורח מהכלא ישראל שייב, שאנחנו מכירים אותו בשם ישראל אלדד, איש רוח, אינטלקטואל ברמה מאוד גבוהה. שמיר ממנה אותו לאיש ההסברה של הארגון, עורך עיתון החזית. כעבור כמה חודשים תגבורת מאוד משמעותית ללח"י, שתי תגבורות. אחת, קבוצה של 20 אסירים בורחים מלטרון, חופרים מנהרה של 75 מטר. בראש הקבוצה הזאת עומד אדם, נתן פרידמן, המוכר גם בשם מור ילין. איש גם כן, מאוד, בכלל, אני רוצה להגיד משהו על הלח"י. בלח"י בשיא שלו לא ברור כמה אנשים היו. בין, יש שיגידו 400, יש שיגידו 800, יש שיגידו 1,000, לא יודע. אבל בלח"י יש עשרות אנשי רוח, עשרות עיתונאים, סופרים, כותבים, משוררים. הלח"י הוא גם מאוד שונה מהאצ"ל. האצ"ל הוא יחסית הומוגני. אנשי ביתר, ז'בוטינסקי, ימין, רוויזיוניסטים. הלח"י הוא אוסף של אנשים שלא קשורים אחד לשני, והמטרה שלהם נגד האימפריאליזם הבריטי. אם זה מבחינה דתית, מצד אחד בלח"י יש אנשים שמכונים כנענים. הם רוצים להתנתק מהיהדות ולהקים עם שמי חדש. מצד שני, יש בלח"י גם חרדים שפחות מוצאים את עצמם במחתרות אחרות. החבר כנסת לעתיד אברהם רביץ כנראה היה בלח"י, ככה לפחות הוא טוען. או טען, הוא היה מאוד צעיר כשקמה המדינה. אורי אבנרי טוען שהוא היה באצ"ל, ככל הנראה הוא שיקר. אין אף איש לח"י שאומר שהוא פגש או ראה אותו. אבל כאן אורי אבנרי התחבר לתמונה שלו. בלח"י יש מצד אחד אנשים כמו אלדד, שמדבר מאוד יהודי בשפה שלו, מדבר על מלכות ישראל מהפרת עד החידקל. בצד השני של לח"י יש אנשים קומוניסטים גם. נתן מור ילין התחבר אחרי זה לזרמים האלה. אנשים שהם פרו-סובייטים, הם רק רוצים להעיף את האימפריאליזם הבריטי. מה שהרבה לא יודעים שבלח"י גם היו הערבים. המוכתר של אבו גוש, יוסף אבו גוש והמשפחה שלו, הוא מבריח את מצטרף ללח"י. אנחנו לצערנו לא נגיע לתחנת השידור המשטרתית, המחתרתית בנחלת בנימין, זמננו קצר. הוא מבריח את גאולה כהן מהכלא ומסתיר אותה בביתו. הבן שלו לפני כמה שנים, שהוא בן 80 היום, השתתף בהלוויה שלה ובא לנחם את המשפחה. אוסף של... אוקיי, אז נחזור לשמיר. נוצרת כעבור זמן קצר הנהגה של שלושה אנשים. שמיר הוא נהיה אחראי על הצד המבצעי. הוא מפקד על הפעולות של הלח"י. מה זה אומר? הוא בוחר את האנשים לפעולות, הוא מאשר אותן, הוא יושב בסוד התכנון, מה לעשות, מה לא לעשות, הוא יושב איתם על הפרטים. מור ילין, הוא נהיה מין שר החוץ של התנועה, הוא מייצג אותה מול היישוב היהודי, הוא מייצג אותה מול המחתרות האחרות. אלדד? הוא איש האידיאולוגיה, הכותב, העיתונאי, מלא הפאתוס, מלא הלהט.
ומי הוא בעצם מנהיג הלחי? הרבה אנשי לחי יגידו, שמיר. הוא הבן אדם שעבד מולו. יש היסטוריונים יגידו, מור ילין. רגע, אלדד היה שנתיים בכלא. מור ילין מילא מצוין את התפקיד שלו. 46 עד 48, שמיר מוגלה לאפריקה. נתן מור ילין ממלא מצוין את התפקיד שלו. את התשובה נשאיר להיסטוריונים. אז איזה מבצעים השמיר אחראי באותה תקופה? קודם כל, ניסיון חיסול של הנציב הבריטי, הרולד מק מייקל. הנציב שהיה בין השנים 38-44, נתפס מאוד מאוד עוין לציונות. אחד השיאים זה היה כשאונייה בשם סטורמה, אונייה של פליטים, ניצולי שואה מרומניה, מנסה להגיע לארץ ישראל, הבריטים מחזירים אותה אחורה. לא נותנים לה להגיע. ומה שקורה, שבים השחור, האונייה עולה על טורפדו רוסי, ומתוך 769 נוסעיה, ניצל ניצול אחד שנפטר בשיבה טובה לפני כמה שנים. הכעס כלפי בריטניה, שמצד אחד אנחנו עוזרים, היישוב עוזר ל 130 אלף אנשים, מהיישוב היהודי, שתבינו, היישוב היהודי אז כמה, 500,000 איש, מצטרפים לצבא הבריטי, אבל היא תוקעת לנו. אז תחזור למספר. מתוך 500,000 יהודים בערך, אני לא יודע את המספר המדויק, 130,000 מתגייסים ברמות שונות לצבא הבריטי. והסכין בגב שבריטניה תוקעת לנו, יוצר אווירה חדשה. מודעות הלחי קורות, הנציב מייקל רוצח. בסיבובים ביציאה מירושלים לליפתא, אנשי הלחי מפעילים פצצות על המכונית של הנציב העליון, הנהג נפצע קשה, אשתו של הנציב העליון, הם יורים, נפצעת קל, אבל הנהג כנראה בעל תושייה מאוד גדולה, הוא מצליח להסתובב אחורה ולברוח עם הנציב העליון חזרה לירושלים. הפעולה הבאה היא חיסולו של איש הבולשת, תומאס וילקין. מי שאולי מכיר קצת את ירושלים, זה האיש הכי מסוכן בבולשת הבריטית ליהודים. האיש, החברה שלו היא הבת של המנהיג הציוני בורוכוב. הוא לומד ממנה עברית שוטפת. כשהוא תופס את שמיר, הוא זה שחוקר אותו דרך אגב. הוא יודע טוב מאוד המנטליות של היישוב. גם בגין והמרד כותב, וגאולה כהן מנסחת את זה הכי טוב. לאיש פשוט היו עיניים יהודיות. ידענו שאם הוא יחיה, הרבה מאיתנו ימותו. ב-44, הבולשת הבריטית. האיש שירה בו היה אח של סבא שלי, יעקב בנאי מזל, שתיקה של דקה. אז הפעולה השלישית, שאולי אני אספר עליה ממקום קצת יותר קרוב. זה ליד המכון האמריקאי שם, בחצר שם? כן, כן, כן. פעולה מאוד שנויה במחלוקת, יאיר כותב עליה, שמיר כותב עליה, זה חיסולו של בעצם של הלורד מוין, השר הבריטי לענייני המזרח התיכון, שיושב במצרים, השר הבריטי היחיד שלא יושב בלונדון. האיש בעיני הלחי, ואולי גם בעיני היישוב היהודי כולו, מסמל את הרוע המוחלט.
הוא זה שמסכל את העסקה של, אני לא אכנס לזה עכשיו, מי שמכיר מכיר, יואל ברנד, סחורות תמורת דם, הוא אומר, מה אני אעשה עם מיליון יהודים? מעורבותו בנושא סטרומה, ובעצם שמיר הוא מנהל את הפעולה הזאת, הוא מכיר את אליהו חכים ואת אליהו בית צורי, הוא עובר איתם על כל הפרטים, הוא סומך עליהם. שר של מה? שר בממשלת בריטניה לענייני המזרח התיכון. הם עוקבים אחריו יום יום, שוב הוא מספר, הם קובעים את המקום, את הזמן, גן המעון של השר. הדבר היחיד, הוא גם מארגן תאים של הלחי בארצות ליד, במצרים, גם פעולות חוץ וגם מקור לאנשים, לכסף. כמו שאמרתי, לפני מספר ימים הלך לעולמו יעקב חירותי, ראש התא של הלחי בבריטניה, שהוא תכנן הרבה דברים, את רובם הוא לא הצליח לעשות. הדבר היחיד שמדאיג את שמיר, הוא אומר, יזרניצקי עדיין? דאגתם למילות? הוא אומר, יש לנו אמבולנס. הוא שואל אותם, דאגתם למילות? באותו יום הם מצליחים לראות בו. האמבולנס לא קשיר, הם מנסים לברוח באופניים ונתפסים. הוא גם מוסיף שאליהו בצורי היה חניך שלו, סליחה, אליהו חכים חניך שלו, לא, בצורי, סליחה, בזמן שהוא עוד היה באצל, וחכים הוא הסתתר בדירה שלו כשהוא היה בחיפה. כן, אז... כן. שמיר היה במצרים בזמן? לא, הוא מפקד מרחוק. הוא מאשר את הפעולה, בוחר את האנשים, הוא מתחבא פה, והוא יושב איתם על התכנון, נותן אור ירוק. בית הכנסת ברחוב הרצל שצמוד לקולנוע אורה? כן. נכון. אני אספר קוריוז שכעבור 30 שנה ושמיר חבר כנסת, ארונותיהם מגיעים למצרים והם נגברים בחלקת עולי הגרדום בהר הרצל, הוא מזהה את הגופות שלהם והוא אומר, הפנים שלמים וחיברים, לא הזמן שחלף ולא נסיבות המוות לא השחיתו אותם. רב צבאי שהיה נוכח במקום אמר לי, כי רק צדיקים זוכים לכך שהרימה לא תשלוט בהם. אני בטוח כי אכן כאלה היו. ליוויתי אותם ביגון ובגאווה למקום מנוחתם האחרונה בהר הרצל. רוב מנהיגי היישוב מגיבים בזעזוע לפעולה. חיים ויצמן אומר, אני מרגיש כאב יותר גדול מהכאב שהיה לי עם נפילת בני מיכאל עזר, עזר לא במקרה, הוא ועזר ויצמן בני דודים, נקראים על שם אותו סבא, שנפל בחיל האוויר הבריטי כשמטוסו הופל. המעשה נחשב טירוף, מתחילה האצ"ל באותו זמן חוזר להיאבק נגד הבריטים ומתחילה עונה שנקראת עונת הסזון, הצייד בשפות אירופיות, אנשי הגנה, פלמ"ח, מתחילים לתפוס אנשי אצ"ל ולח"י ומסגירים אותם. אתה מדבר על 46? 44, 45. באותו זמן שמיר, אני חושב שמיר כל הזמן, למרות שהוא היה מאוד בצד הימני, אולי ראש הממשלה הכי ימני שהיה בו, חתר תמיד לאחדות. א', הטראומה מהסזון. ב', הכינוי המחתרתי שלו היה, דרך אגב, מיכאל, על שם מייקל קולינס, מראשי התנועה האירית במאבק נגד הבריטים שנרצח בסכסוך אחים. גם הספרים שהוא קרא בילדותו ותיארו את תקופת המרד הגדול, וגם כעבור זמן קצר קמה תנועת המרי העברי. 45, מדיניות בריטניה לא משתנה, הם ממשיכים לרדוף, לגרש אוניות מעפילים. החיסול של מוין זה בזמן מלחמת העולם השנייה? 44, לקראת סוף המלחמה, כן, לקראת סוף המלחמה. ב-45 חילופי שלטון בבריטניה, אגב, ויצמן, אחת הסיבות שהוא פוחד מהחיסול של מוין,
זה הוא פוחד מהתגובה של צ'רצ'יל, שהוא נתפס מאוד פרו-ציוני, אבל בוא נגיד שבכנות המדיניות שלו בזמן מלחמת העולם השנייה היא מאוד דו-פרצופית כלפי העם היהודי. הבריטים יכולים להפציץ את אושוויץ, הם נמנעים מלעשות את זה. הם יכולים להפציץ את מסילות הרכבת בלי פגיעה, הם נמנעים מלעשות את זה. כשבאים לצ'רצ'יל, מבקשים ממנו להציל היהודים, הוא שנחשב המתנגד לספר הלבן, אומר, אחרי המלחמה אני אדאג לכם. ב-45 מתחלף השלטון בבריטניה, מפלגת הלייבור, לא תאמינו מה נכתב במצע שלה. הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל והעברת ערביי ארץ ישראל לעיראק. מציאות לחוד ומצא לחוד ומציאות לחוד. במצע של 45. כן, שר החוץ החדש, בבין, שומע את אנשי המשרד החוץ. בכלל, רוב משרדי החוץ בעולם באופן מסורתי הם לא פרו-ישראלים, הרבה כי הם הוקמו בהשראת משרד החוץ של בריטניה. הוא אומר, רגע, אני לא אנטישמי, אבל אם אני אעדיף אינטרסים של 600 אלף יהודים על פני 60 מיליון יהודים, אני אבגוד בהם... 60 מיליון ערבים. 60 מיליון ערבים, מאמה. סליחה, 60 מיליון אז, כן? אני אבגוד באינטרסים של בריטניה. והמחתרות, מטה הגנה אגב מאוד קרוב לפה, כמה דקות, שדרות רוטשילד, מומלץ לבקר, הקמת תנועת המרי העברי. בעצם המחתרות מאחדות כוחות. עכשיו, אני אעשה שני דברים אחרונים לפני שנמשיך. אחד, קצת תמונות, שתיים, שלוק מים, ונמשיך. קודם כל, זו תמונה של שמיר. מה שאני אומר בצחוק, ב-48, ברגע שבגין מוריד את השפם, שמיר מחליט לגדל אותו. זו התמונה שלו סוף שנות ה-30, במחתרת, מודעת מבוקשים, פרסים ממשלת הארץ, תשלם את הפרסים כדלקמן, חלף הידיעות, בלה בלה, כל אחד מששת חברי קבוצת שטרן, או כנופיית שטרן, ככה האנגלים מכנים תלכי, הקוראים לעצמם לוחמי חירות ישראל. 500 לירות ארץ ישראליות, אתם לא קולטים איזה סכום עתק זה, נתן פרידמן ילין, 200 לירות יצחק יזרניצקי, אגב, תיאור 1.65 מטר, החמיאו לו, הוא היה 1.52 מטר, ויעקב לבשטיין אליאב, זה דמות ההשראה מייקל קולינס, זו תמונה, את השאר נשמור לאחר כך. אז דבר שני, אמרתי, ברשותכם רגע, דקה עצירת שתייה, ושדרה כזה קטן, ברור שאי אפשר לחופף עמוד שדרה כזה. בית, זה שהעיתון המחתרתי האחרון של הלכי, בשנה האחרונה שלו, המברק יושב בבית הזה, ישב בבית הזה. אבל אנחנו עצרנו פשוט כי זה רחוב צדדי ונוח להדרכה. טוב, נראה לי נחצה בנחת פה את הכביש. טוב, אז כאן אני חושב שנחזור לציר השלישי שלנו, תל אביב. אז קמה ב-1909 אחוזת בית, תוך שנה-שנתיים מתחילה התארגנות חדשה של יהודים ביפו, אנשים בעלי מלאכה, והם מקימים במקביל לרחוב הרצל שכונה חדשה. אבל אין להם כסף. והם מחכים ממי הם יקבלו את הכסף. אם זה יבוא מהתנועה הציונית, נקרא לו רחוב בנימין, על שם בנימין זאב הרצל. אם נקבל, שגב יש כבר על שמו רחוב, אם נקבל את הכסף מהברון רוטשילד, שגם שמו הוא בנימין, נקרא לרחוב על שמו, בנימין. אבל הכסף בא לא מפה ולא מפה, והם קוראים לרחוב החדש, לשכונה החדשה, נחלת בנימין, על שם שבט בנימין.
בתים גם כן נמוכים. זהו, אני לא, כנראה גייסו כסף באופן פרטי. היום אנחנו מכירים את הצד הדרומי שלו, הרבה חנויות של בדים, של טקסטיל. הצד הצפוני שלו היום מדרחוב, שמפורסם בזכות הירידים שיש שם בימים שלישי ובשישי בבוקר צהריים, שמושכים הרבה קהל. גם הבדים כבר נעלמים. גם הבתים נעלמים, כן. הבדים, כן. גם הבתים וגם הבדים. איך הפעולה שימור? כן. בכלל, רחוב נחלת בנימין כשלעצמו, כל האדריכלות שלו מאוד שווה ביקור. במקביל, היישוב הקטן מתפשט עוד קצת מזרחה. קצת התחלה של רחוב שנקין, ובעיקר התחלה של רחוב שנקרא רחוב הים. ב-1918, כשהצבא הבריטי כובש את הארץ, לכבודו של הגנרל אלנבי, הרחוב הקטן נקרא על שם גנרל אלנבי, אבל אומרים שהוא לא התלהב כשהוא ראה את הרחוב הקטן והמצ'וקמק שנבנה לכבודו. שנייה אחת רגע, בית הכנסת הגדול. איזה שנה קראו לרחוב אלנבי? 1918, אם זה, אז זה סימן שעברתי. לא רגע, שם בית הכנסת הגדול, כן. שפתחו לנו את המרפסת של בית הכנסת הגדול. לב החיים של תל אביב הקטנה, תל אביב העברית, אנשים גדולי תל אביב התפללו פה, רבניה, אנשים כמו ביאליק התפללו פה, תפילת נעילה היו מחכים עד שביאליק יגיע ואז יתחילו את התפילה. מתפתחת לאורך רחוב אלנבי, מזרחה ממנו, מערבה ממנו, באיזה שלב היא מתחברת לים. המראה המקורי של הבית כנסת עד שנות ה-60 היה ככה. בשנות ה-60 נתנו לו עיצוב קצת מודרני, והיום מוסכם שזה פגע בבית כנסת. ויש תוכניות, לא יודע אם יקרו, מתי יקרו, אבל להחזיר לבית כנסת את המראה המקורי שלו. כמובן שהבית כנסת הוא די ירד מגדולתו משתי סיבות. האזור הפך להיות פחות אזור של מגורים, יותר אזור של מסחר, של עסקים. כן, אנשים באים להתפלל פה מנחה, הפסקה מעבודה, אבל כנראה בשבתות הוא לא מושך קהל רב. האוכלוסייה הפכה פה להיות פחות מסורתית, ואוכלוסייה יותר מסורתית עברה למקומות כמו פתח תקווה, בני ברק, השומרון. בכלל, תל אביב של שנות ה-20-30, אם אני מתחבר 40, אם אני מתחבר לסיור שעשיתם לפני כמה שבועות, יושבים פה רבנים, יושבים פה חסידים, וחילונים ודתיים חיים יופי בתייחד אחד לצד השני בתל אביב הקטנה. אבל למה עצרתי פה? כי במקביל אלינו. האמת היא שבתקופה ששמיר קלוע, מתרחשים פה שניים מהשוד בנק הנועזים של הלחי. הבנק הפולני אלנבי 95, והבנק, שוד הבנקים בבנק ברקליס, היום זה בנק מרקנטיל, באלנבי 163, מפקד עליהם אחד מנועזי הלוחמים של הלחי, יעקב גרנק, מכונה דוב הבלונדיני, והוא נופל אחר כך כתור מפקד ומפי בדרום, בניצנה, במלחמת העצמאות, דמות שאפילו בתוך הלחי הוא נחשב אגדה. אבל אני עוד מעט, אני אחזור לשוד של הבנק.
אני אחזור למה שמיר כותב על השוד בנקים, איך הוא מצדיק אותם, אבל בואו נחזור קודם כל לשמיר עצמו. אנחנו עכשיו ב... אני הוציא את אלבום הלחי, 46, 400 המחתרות מתאחדות לסוג של הנהגה אחת, תנועת המרי העברית. עכשיו, הלחי, כולם פועלים תחת הנהגה אחת, והלחי מרבה באותה תקופה לעבוד, אולי בעצם עד פעם המדינה דרך אגב, לעבוד ביחד עם העצם. למרות השוני בין המחתרות, למרות הדגישים השונים, ואולי אני אעבור רגע על רשימת הפעולות, ששמיר מן הסתם מעורב בהן. ניסיון לחבלה בבתי הזיקוק בחיפה, התקפת הם מתקיפים ומפוצצים, הן את הבולשת ביפו, הן את הבולשת בירושלים, הן את הבולשת בחיפה, החרמת נשק ממחנה צבאי בחולון, התקפה, דרך אגב, אחד המקומות ששמיר מתחבא וגם בגין מתחבא ואחרים זה שכונת זיכרון מאיר בבני ברק. השכונה בבני ברק מזוהה חזון איש, הרב שך, ישיבת פונוביץ', נשמע הכי לא קשור בעולם. ודווקא הם מרגישים מאוד בטוחים בתוך האוכלוסייה החרדית, הם מאמינים שלא יסגירו אותם שם ובמידה של צדק. טוב, אולי זאת גם תקופה אחרת. על מנהיג החרדים בארץ, החזון איש, על אפו וחמתו מסתירים לו סליק מתחת לבית, והוא בדיעבד מאשר. הוא אומר, טוב, יאללה, אני רואה שלא נתתם לי לברה, אני אזרום עם זה. הם יוצאים מבני ברק ומפוצצים מטוסים בשדה התעופה סירקין, כפר סירקין של היום בפתח תקווה, פעולה מאוד מאוד פועדת לבריטים, והפעולה אולי הכי בולטת של הלחי לבד, חלקכם הייתם איתי בסיור בערב יום הזיכרון בבית הקברות בחיפה. התקפה על בתי המלאכה של הרכבת, במקביל ביומיים לפני זה ליל הגשרים, שאני לא, אני מאמין שאתם מכירים אז אני לא אכנס לזה, לפגוע בבתי המלאכה של הרכבת זה לא סתם לפגוע באיזה תחנת רכבת, זה לא סתם לפגוע באיזה מחסן, זה לפגוע בצינור החמצן של האימפריה הבריטית במזרח התיכון, מערכי הסעות של החיילים, הקשרים בין הארצות, הצבא הבריטי יושב הרי גם בירדן, והוא גם מצרים עצמאית, אבל הבריטים הם אלה שמנהלים שם את העניינים. הם דרך אגב, אם אני אחזור רגע לסיפור של אליהו חכים ואליהו בית צורי, שוב, זה שנים אחרות, אבל הם מצליחים להשאיר רושם אדיר בנאומים שלהם בבתי המשפט על העם המצרי, עורכי דין מצרים מתגייסים להגן עליהם. לא יודע אם זה מתוך אהבה ציון, אבל מתוך איבה לאימפריה הבריטית. אבל בסוף הבריטים הם אלה שאומרים את המילה האחרונה, והם מכריחים להוציא אותם להורג, כן? מנתקים את הצבא הבריטי אותם מהירה. בסוריה ולבנון שולטים הצרפתים, אבל כל הזמן יש דרכם תנועה של צבא. הפעולה מסתבכת, אם הוא יפתח לנו לנצל את ההזדמנות לראות. הוא לא רוצה לפתוח. בנסיגה ובהתקפה נהרגים 11 מחברי הלחי. הוא רוצה 5 שקלים תרומה ויש יותר מי שנקרא, רוצה 5 שקלים. בסדר, השאלה אם זה מתאים לך להדרכה כרגע. אז מה נגיד, בפעם אחרת או נעשה? לא נכנסים, מצטער, לא נכנסים. אז ככה, הבריטים מעצבנים במיוחד הפעולה הזאת. קרוב ל-23 אנשי לחי נתפסים, 18 בנים נידונים למוות, 5 הבנות למאסר עולם. הלחי אומר לבריטים, תקשיבו, אם אתם הולכים לעשות את זה, אתם לא יודעים מה יהיה המחיר. והבריטים באמת דנים אותם למאסר עולם. משהו פרט ששכחתי לציין, במחנה מזרה
ומכיר אסירה לחי נוספת, עולה חדשה שהגיעה בצורה לא חוקית מבולגריה, שרה לוי, הכינוי שלה זה שולמית, היא תהפוך להיות שולמית שמיר, היא הקשרית שלו, אחרי כמה זמן הם מתחתנים, החתונה, מי שעושה את הטקס הוא לא אחר מאשר הרב אריה לוין, אבל בחתונה נמצאים חשאית 10 אנשים. 3 אנשי לחי ו7 אנשים שאוספים מהרחוב. איפה זה היה? בתל אביב, אני לא יודע איפה. לא יודע איפה. הרי לוין כל דור שלהם איך לראות. אז לא יודע, אני לא יודע, נראה לי, יכול להיות, צריך לבדוק את זה. שנה? 40, יאיר שמיר נולד ב-45, אז השנה היא 44, אם ככה. לאנשי הלחי גם, כן, חשוב להם, אנחנו מחתרת ומחתרת, אבל אנחנו גם פועלים לחיים, להעמיד את הדור הבא. מה ששכחתי, בקיצר, המחתרת, תנועת המרי העברית מתפרקת בעקבות פיצוץ מלון המלך דוד על ידי האצל יותר מאוחר, אבל דווקא בשיא התקופה הדרמטית הזאת, שמיר נתפס. התפיסה ברחוב אדם הכהן, אני לא יודע את הכתובת המדויקת, אני לא יודע לגמרי, בתל אביב, כן, ליד כיכר רבין, שמיר, אני לא יודע, אני אגיד מה קרה, זה סיפור מדהים, אוקיי? שמיר יזרניצקי מחופש בשנים האלה לרב חרדי, הוא מגדל זקן, מגדל פאות, חליפה שחורה, כובע שחור, הכינוי שלו זה הרב דוב שמיר. והשמיר הוא הופך את זה לשם המשפחה שלו. שמיר זה לא רק ירק, אולי מזכיר את יזרניצקי. שמיר זאת גם אבן חזקה, קשה, ואני חושב שזה משהו שמאפיין את האיש. נהיה קטנה וחזקה. אחרי ליל הגשרים, ליל הרכבות, הבריטים בכעס כמו שלא כעסו אף פעם. הם עושים שני דברים. אחד, זאת השבת השחורה. הם פושטים על מאות יישובים יהודים, מרוקנים אותם, הם מגלים ביגור נחשף. אולי אני אעשה בקרוב ציור שנה ליורם תהרלב, אז אולי, רעיון. הם מגלים את הסניף המרכזי של ההגנה ביגור. דרך אגב, הם המחברת השירים של יורם תהרלב בן השבע, הראשונה שלו הולכת לאיבוד בנסיבות האלה, עם השירים הראשונים שהוא כותב, ונעצרים 17,000 איש מהיישוב היהודי, מובלים למחנות מעצר בלטרון, ברפיח, ביניהם ראש העיר של תל אביב, והדבר השני הוא מבצע קריש. הבריטים סורקים, 20,000 חיילים בריטים סורקים ביסודיות את תל אביב, בית אחרי בית אחרי בית, והם מגיעים לבית של הרב ששמיר מתחבא בו, סורקים אותו, לכאורה רב, עם אישה, עם ילד קטן, אבל אז סמל המשטרה מרטין, אדם עם זיכרון מבריק, אוקיי? אתה יכול לחבר לי את זה פה? מסתכל רגע, הגבות האבות של האיש הזה, משהו מוכר, הוא מפעיל רגע את הזיכרון הנהדר שלו, לחדנו את הציפור, זה יצחק יזרניצקי שמיר, הוא נאסר בהתחלה בירושלים, והוא מובל במטוס, למחנות המעצר שהבריטים מגרשים לשם את אנשי הלצי, אצל והלכי באריתריאה. 251 אסירים. בין האסירים שנמצאים איתו שם, בעיקר דווקא יותר אנשי אצל, יעקב מרידור, מאיר שמגר, לימים נשיא בית המשפט העליון, לעתיד שר המשפטים שמואל תמיר, ודווקא הם לא מבזבזים את הזמן,
הם לומדים, אולי משהו, הם משלימים בחינות בגרות, הם לומדים בצורה מעמיקה את ההיסטוריה של ארץ ישראל, ובהמשך אבל שמיר מן הסתם מרגיש נורא, מה זה, אני רחוק מכל המקומות, הדברים החשובים שמתרחשים. תוך זמן קצר, הוא וארבעה אסירי אצל בורחים מתחת לגדרות של המחנה, עושים, אתם רוצים, מנהרה קצרה, 65 מטר רוחב, אולי זה הולך טוב בגלל הממדים של שמיר, יכול להיות, והם נמלטים למסעית, הוא, יעקב מרידור, אריה בן אליעזר ועוד שני אנשים. הם שלושה ימים בתוך מתחבאים בתוך מסעית דלק. כזה ממש מכווצים כמו סרדינים, בין תא הנהג לבין המכלים של הדלק. הוא אומר שבחיים זה יסורים הפיזיים הכי גדולים שהיו לי. אחרי זה הם מגיעים לאדיס אבבה, בירת אתיופיה, ואתיופיה עתידה עוד לשחק תפקיד בעשייה של שמיר, אבל לא נקדים את המאוחר, בזכות אנשים בקהילה היהודית ובזכות היועץ היהודי של קיסר אתיופיה, הם מבריחים אותם הלאה, למרות המצוד הבריטים, הם יומיים בתוך מסעית של קפה. איזו קהילה יהודית? לא קהילה יהודית, לא הקהילה היהודית אתיופית, משפחה יהודית ממעדנט בתימן, והיועץ היהודי שהוא לא שייך לקהילה האתיופית, הוא של קיסר אתיופיה איילה סלסי. הם מבריחים אותם לג'יבוטי. ג'יבוטי זו טריטוריה צרפתית, אוקיי? הם מצליחים לקבל מקלט מצרפת. בשנה הזאת שמיר הוא לומד קודם כל את השפה הצרפתית על בוריה, הוא נהיה פרנקופיל, מעריץ של תרבות צרפת, המאכלים, דווקא איש של הפשטות כל כך, האוכל, המוזיקה, ו-1948 שומע שקמה המדינה, הגיע הזמן לחזור, הוא ועוד שותף מתגנבים על משחת, נושאת מטוסים צרפתית שעושה את הדרך מווייטנאם לפריז, למרסיי, לטולון, סליחה, עוצרת כמה דקות, הם מתגנבים עליה כמה ימים, אך משם, בסיוע סובייטי, איפה הוא יורד? הוא יורד בצרפת, באותם שנים ברית המועצות עוזרת לישראל, סטלין מאמין שבארץ ישראל תקום מדינה קומוניסטית, תוך שנתיים הוא מתבדה, הוא עולה על אחד המטוסים של משלוח הנשק בצ'כוסלובקיה, ו... מי? שמיר? שמיר? שמיר מצא מקלט בצרפת? הוא בצרפת? בג'יבוטי, מושבה צרפתית, היום מדינה עצמאית באפריקה, עולה על משחת, נושאת מטוסים בדרך מווייטנאם לצרפת, מצרפת הוא מגיע לפראג ועולה על המטוסים של המשלוח הצ'כי שנשלח בחסות ברית המועצות דרך צ'כוסלובקיה למדינת ישראל הצעירה. שמיר חוזר לארץ ישראל שישה ימים אחרי הקמת המדינה. אז ככה, אנחנו פה, אנחנו, אני לא ארחיב, שוד בנק, נהרגים פה ארבעה בריטים, מבצע נועז, אבל אנחנו נמשיך, הליכה ארוכה למדי ברחוב אחד העם. התלבטתי רוטשילד אחד העם, למה אחד העם? כי מבחינה אדריכלית הרחוב הזה מלא הפתעות, גם וגם סיפורים, וגם נעצור ברחוב מזה 33, מול מגדל המים, דקה לשתות מים ונצא להליכה ארוכה ואינטנסיבית. לפני שאתם, אם מישהו רוצה ללכת, בבקשה להחזיר את המקשרים.